החצובה שלי רק מגיעה לגובה הזה. ואני בגובה הזה. אז מה זה אומר? הולכים אחורה. אז אני רוצה להביא אתכם למקום שאתם... רגע, שאני אשים את זה בצד. זה המעיל שלי, הורדתי אותו כי חם. אז מה אוכלים כשזה חם? גלידה שאתם המלצתם לי. כן, שאלתי אתכם מה כדאי לאכול בתל אביב. משהו טעים, משהו עזוי, משהו מיוחד. אז המלצתם לי על גלידה הטובה של ליאור קוקה והקיוסק שלה. אני לא בטוחה איך קוראים למקום, כי יש לזה כל כך הרבה שמות. אבל מצאתי את זה בסופו של דבר, זה לא היה קשה. לכולם יש גוגל. אימאלה! יש פה משוגעים. מפחיד אותי. שמתי לב בתל אביב, יש המון תיירים, מדברים כל מיני שפות, וזה דווקא דיקי. זה אווירה ממש נחמדה פה בתל אביב. והמקום נמצא שמה, שמה, עם כל האנשים שאני הולכת לחכות איתם, תור ארוך מאוד, מאוד. אם אתם באים, תביאו משהו לשחק. טלפון, 3DS, ספינר כבר לא באופנה, כמעט פה נדרס ילד, בגלל שהוא להסתכל איפה הוא הולך. את לא מצלמת. אני כן, אבל איתי. לא לשכוח ללחוץ על הפעמון ועל הכפתור הרשמה, לעשות לייקים ותגיבו אם אתם אוהבים גלידה ואיזה גלידה אתם אוהבים. אל תשכחו לצפות בסרטון הקודם. ואם צפיתם בשני סרטונים הקודמים, תגידו לי פה למטה. יאללה, הרפתקאות עם עירה צ'אן בתל אביב. בוא נלך לאכול גלידה. והזמנתי גלידת מסטיק. אני נמצאת בקיוסק של ליאור קוקה וקוראים לזה גלידה טובה, השטג גלידה טובה, זה ממש גיליתי. וביקשתי ממני לבוא למקום הזה כי שאלתי אתכם, תמליצו למקומות לבוא לפה, אז הנה אני באה. זה כבר נמס, זה הלך, כי עד שארגנתי את המצלמה, עד שזה, מישהו בא להגיד שלום ולהצטלם. אבל בוא ניתן, הזמנתי מסטיק עם מרשמלו. אבל איך אוכלים את זה? נפל. גלידה אמריקאית טעימה. בגלל שזה בטעם מסטיק ומרשמלם, טעם מאוד מאוד ילדותי כזה, אבל נורא נורא טעים. הייתי רוצה לטעום דווקא את הטעמים האחרים שיש פה. אבל איך היה אפשר להגיד לא לוורוד הזה? ויש ופל שחור כזה. באמת היה די קשה למצוא את המקום הזה, כי השם המקום הוא לא ברור, כאילו קיוסק, גלידה טובה, הקיוסק של ליאור קוקה, או קוקה, לא בדיוק ברור כזה. חברים, למישהו מגיע קרייפ? לא, לא הזמנתי קרייפ. ככה זה נראה אחרי שהרמתי את זה. זה מקום מדהים, תור ארוך, לא רואים את השלט, כזה קטן, אבל שווה לבוא לפה. ואם אתם רוצים תמונה יפיפייה לאינסטגרם, זה המקום. הייתי רוצה גלידת ריימבו, כל הרטבים כזה, ריימבו יפים, יוניקורן סטייל, כוכבים, סוכריות, שיגזימו.
חם לי. וואי, איזה חום פה. אספרסו כן, ליני. אתה ביס אחרון. מספיק. הזמן הגיע לבאפל. באפל שוקולד, מה? אני אוהבת מגבידה שהיא נמסה, והבאפל נמס. הוא נהיה טעים כזה. הוא אכל כזה. זה היה מעולה. זה ממש הפתיע אותי לטובה. ואם אתם מכירים עוד גלידריות או קינוחים פה בארץ, תגיבו לי פה למטה. כי אני לא יודעת. אני לא יודעת מה יש פה. זה רק בזכותכם גיליתי את המקום הזה. אכלתי פה. היה טעים. תור ארוך וחם לי. ואני אסיים פה את הספר. תגידו למטה, האם אכלתם את זה? לא לשכוח. בעיקרון זה אמור להגיע תוך חודש, חודשיים, אבל לפעמים שמעתי מכמה מקרים שאתם כתבתם לי ושרתם לי הודעות שזה הגיע תוך 3 חודש ואני כאילו לא מבינה מה דואר ישראל מחליט לעשות עם הקופסאות האלה 3 חודש, אבל אני בטוחה שבסופו של דבר זה כן יגיע, אבל לפעמים זה מגיע תוך 2 שבועות, לפעמים תוך 3 חודש, אני לא יכולה להגיד יותר מזה. וואו, מעיין, איך את זוכרת? כן, כל שנה ביום הולדת שלי, אני ורון צופים בהארי פוטר וכולם, וכן, כבר התחלנו לצפות. אנחנו באמצע, לא בדיוק באמצע, באמצע הראשון כזה, כי אנחנו צופים את זה בחלקים קטנים כאלה, ונהנים מכל הארי פוטר. רן, יש לנו רק תשובה קצרה לתגובה כל כך ארוכה ונהדרת ומקסימה. אנחנו רק מעריכים את אותך לגמרי, וכולם שתומכים בנו, אבל רן, תודה רבה על התגובה הזאת. אין, זה ממש רגש אותנו. תודה רבה, רן.